חברים, אז כמו שאתם יודעים, כולנו בסגר פעם שנייה כבר, בסה. וכל ההורים כבר משתגעים בבתים ולא יודעים מה לעשות עם הילדים, אז הם קונים משחקי קופסה וצעצועים כדי להעביר את הזמן. וזה נורמלי, אבל לצערי, יש ילדים שלא יכולים להרשות לעצמם לקנות את משחקי הקופסה או את הצעצועים האלה. אז אני החלטתי לעשות מעשה, בעזרת אבא שלי. השגתי כ-1,000 משחקי קופסה, משחקי יצירה, משחקי כדור, ואני הולך לתת אותם, לתרום אותם בעצם לילדים ונוער בסיכון. אנחנו הולכים להיות בערד בכפר נרדים, ואנחנו הולכים להיות באשקלון בנווה הרועה. כמה שעות הסגר נכנס, אז אני חייב להתחיל למיין ולהמיס. אז יאללה, לעבודה! אוקיי, חבר'ה, אז מה שאני ממלא עכשיו זה בעצם משחקי חצר, ויש פה מתקות, סקוטשים, פה מלא מלא דברים, רק שיהנו. אוקיי, חבר'ה, אז כמו שאתם רואים, הכל פה כבר כמעט מסודר. אני והאחים שלי עבדנו על זה כל הלילה. זה בגלל שהפתיעו אותנו אתמול עם הסגר הזה, ואנחנו חייבים לצאת לדרך. אז יאללה, בואו איתי. אחד אחד, לא להרים שתיים. אז אנחנו הגענו לכפר הנרדים בערד, ועכשיו אנחנו פורקים הכל, אז בואו תראו. אתם לא מבינים איזה הרגשה טובה הזאת. זה חשוב. אוקיי, חברים, זה יניב, מנהל הכפר, והוא הולך להסביר לכם קצת על המקום. תודה, דילן. אז אני יניב, מנהל כפר הילדים נרדים. הכפר נוסד בשנת 81, התחיל כבר מההתחלה לקבל ילדים שיצאו מהבית, ילדים שלא יכולים לגדול בבית, ואנחנו מטפלים בהם פה. יש לנו ילדים מגיל 6 הכי קטנים, והם פה יכולים להיות עד גיל 18. יש לנו קרוב ל-90 ילדים בתוך הכפר, יש להם פה חוגים ופעילויות והם לומדים. ילדים יצאו מהבית בגלל הזנחה, בגלל התעללות, בגלל פגיעות כאלו ואחרות. ופה הם באמת מקבלים מענה טיפולי. יש לנו פה עובדים סוציאליים, פסיכולוגים. כל הכפר הוא מקום טיפולי שבא להציל את הילדים האלו. בסוף, אני חייב להגיד, יש לנו קרוב ל-90% גיוס לצה"ל. ילדים באמת שמצליחים אחרי השנים שלהם פה, והם מצליחים לשמור גם על הקשר עם המשפחה וגם להצליח בתוך החברה הישראלית. אנחנו מתבססים הרבה הרבה על תרומות, בגלל זה אנשים טובים כמו דילן, וכמו שאתם יכולים לעזור לנו, זה יכול פשוט
פשוט להציל אותנו, במיוחד במצב הקשה עכשיו של הקורונה, שכולנו פה בתוך מציאות חדשה, אנחנו ממש צריכים את עזרתכם. אנחנו נשים לינק עם קישור לאתר ששם אפשר לתרום. בוא דילן, בוא תראה בית. אחד מהתשעה בתים שיש לנו בכפר, בכל בית כזה גרים עד 10 ילדים, וזה בית לכל דבר. פה יש אם בית שמבשלת ומאירה אותם ומטפלת, לכל שני ילדים יש חדר משלהם, ויש פה סלון, אתה רואה איזה סלון מרגיש? המטרה שלנו שהילדים ירגישו פה כמה שיותר בית. כל ילד מקבל את האוכל שהוא אוהב מהאם בית, המדריכים בערב יודעים שהוא הולך לחוג המסוים הזה. ממש כאילו מקבלים פה אווירה משפחתית, כאילו מה שהם לא קיבלו בחוץ. זה באמת, זה הקונספט, זה הרעיון שלנו, לתת להם מה שמגיע להם. כל ילד צריך משפחה, אנחנו רוצים להיות המשפחה בזמן הזה. לא מבטלים את המשפחה שלהם, אבל נותנים להם את מה שמגיע להם. ובלי קשר לתרומות של היום, יש עוד משלוח של כדורים וצעצועים שאמור להגיע אליי. אז אם אתם מכירים עוד מקום של ילדים ונוער בסיכון שאני לא מודע אליו, אז אתם יכולים לרשום לי למטה בתגובות ואני אלך אליו. יופי, איזה כיף, לפחות אני רואה שיש להם פה מגרש לכדורים שהבאנו. אוקיי, חבר'ה, זה צדוק, תסביר לנו קצת על המקום בבקשה. אז קודם כל ראשית אני רוצה להודות מאוד לדילן, להודות לך מאוד, לך ולאבא ויקטור שבאו והגיעו ביום שישי לכפר הילדים ותרמו לנו, לילדים שלנו, את הדברים המדהימים האלה. המקום הזה נווה הרואה הוא כפר ילדים ונוער, 63 ילדים ונערים ונערות מדהימים שחיים כאן במקום. הם יוצאים פעם בשבועיים הביתה, אבל כאן עיקר החיים שלהם, וללא ספק אנחנו נמצאים באתגר מאוד גדול בתקופה האחרונה, אתגר הקורונה, שאנחנו כאן 24/7, ילדים לא הולכים לבתי הספר, ואין לי ספק שמה שאני פשוט נדהם לראות את הכמות המדהימה הזאת, זה יעסיק את הילדים, זה ישמח אותה מאוד, ראיתם כבר שחלק מהילדים ראו מאוד התלהבו מזה, ואנחנו רוצים מאוד להודות ולפנות לאנשים לבוא, להכיר אותנו, לראות את המקום, לראות ילדים המקסימים שלנו שמשולבים בתוך הקהילה באשקלון, לומדים בתוך בתי הספר באשקלון, כדי שבאמת נעזור לכולם לצאת כמו שאנחנו רוצים לראות אותם בסוף כיתה י"ב. אז תודה רבה ובאמת רק בשורות טובות. תודה רבה לך. טוב חברים, היום הארוך הזה הגיע לסופו ואני מותש, אבל זה היה שווה את זה. עוד 20 דקות נכנס הסגר ואני חייב לעוף הביתה. אני בטוח שאני לא אספיק, אבל זה היה לגמרי שווה את זה. אם אהבתם את הסרטון אז אתם מוזמנים לשתף. הלוואי וכולנו נזכה לעשות מעשים טובים. אני הייתי דילן, אתם הייתם אתם, ונפגש בסרטון הבא. יאללה ביי. אמרתי שאני אחר, אבל מצאנו דרך.